וואו, איזה התרגשות. בוקר טוב לכולם, חבריי, חברי הכנסת לסיעת מרץ, כל ראשי הרשימות של מרץ לרשויות המקומיות, חברי מועצות עיר, פעילים, דרור מורג, מזכ"ל מרץ, ישראל כהן, מנכ"ל המטה, כל מי שעשה במלאכה. זה ממש ממש מרגש אותי לראות את כולם, ואני רוצה להגיד למה אני כל כך נרגשת. הרי זה לא מערכת בחירות ראשונה שאנחנו עושים, אבל זו מערכת בחירות ראשונה מזה הרבה מאוד זמן שמרץ מתמודדת ברשויות המקומיות תחת הכותרת מרץ, גאה בהיותה מפלגת שמאל. יש לנו היום בהתכנסות התרגשות מיוחדת, בגלל שיש כאן הרבה מאוד חברים וחברות ותיקים וותיקות, פעילים לאורך שנים, נציגי מועצות ערים, ויש לנו גם המון המון חברות וחברים חדשים, והשילוב הזה של חדשים וחדשות וותיקים וותיקות מכל הארץ, החל מהדרום, ממצפה רמון, מבאר שבע, מקריית גת, מאשקלון, מאשדוד, מועמדים ומועמדות חדשים וחדשות, ראשי רשימות, אנשים שבאו למרץ מתוך היכרות עם תפיסת העולם של מרץ, עם המחויבות שלנו לשוויון, לצדק חברתי, המחויבות הארצית שלנו לכל תפיסת העולם שלנו, שבאה גם לידי ביטוי בקמפיין המוניציפלי שלנו, בכל הסוגיות שאתם רואים כאן על הקיר, ותכף גם נציג את זה, בכל הסוגיות האלה. מרץ הארצית עם חברי הכנסת שלה, עם הנציגים שלה בכנסת, שותפה מלאה, כולנו מחויבים. לכן גם כל חברי הכנסת של מרץ, גם לא רואים את זה אני חושבת בכלל במקומות אחרים, כל חברי הכנסת של מרץ מתייצבים באופן קבוע בכל ההשקות של כל הקמפיינים ברחבי הארץ. יש לנו מחויבות לרשימות האלה, לרשימות שלכם, יש לנו מחויבות אליכם, אנחנו רואים אתכם ואותנו כקבוצה אינטגרלית, ככוח שרוצה להציב כאן בחברה הישראלית רשויות אחרות, עיריות אחרות, מועצות אחרות, עם אנשים שמחויבים לתפיסת העולם שלנו. ואני רוצה לסיים ולומר, להגיד כך, המאבקים ברשויות המקומיות על דיור, על תחבורה, על רווחה, על חינוך, אלה מאבקים מקומיים, אבל שנובעים גם מהמאבקים הארציים. וביום או בשבוע שבו שר אוצר זחוח מקצץ בקצבאות הילדים וגורם לכמעט מיליון ילדים לחיות מתחת לקו העוני, מה הוא חושב לעצמו, שקצבאות ילדים, ילדים זה מקור תקציבי? מישהו כאן השתגע, ילדים זה מקור תקציבי? עוד 50,000 ילדים מתחת לקו העוני, עוד שירותי רווחה קורסים ברשויות השונות, איך יוכלו להיחלץ מקו העוני הזה? לכן אנחנו כאן כולנו התייצבנו כאן היום גם להציג את העובדה שמרץ היא מפלגה שגדלה בסקרים, כולם יודעים שיש היום באז על מרץ, מרץ עומדת בסקרים על 10-12 מנדטים, מרץ נבחרה רק לפני כשבוע על ידי המשמר החברתי לסיעה החברתית ביותר בכנסת, ולכן אנחנו רוצים כאן היום, ובגלל זה כל חברי הכנסת שלנו התייצבו כאן, אנחנו רוצים כאן היום לתת מהכוח הארצי שלנו, מהמחויבות האידיאולוגית שלנו, מתפיסת העולם שלנו, כוח גם לרשויות המקומיות, למועמדים שלנו ברשויות המקומיות. אני מאוד מאוד מודה לכם, אני משוכנעת שבעבודה נכונה, ב-22 לאוקטובר, לא ישכחו את השם מרץ. תודה רבה לכם.